בלוג מלחמה. מה תקרא מה? יש פה חרקים. יש טילים, מה חרקים? איך, המינך חוסן, מה את אומרת על זה? אני מאמין לזה כשאני אראה את זה. איך אומרים? צריך לערוף את הראש קודם, ואז... אבל הוא חוסל. להביא את זה כהוכחה, נכון? או אורלה. מה? שהיה צריך להביא, מה זה היה? 200 אורלות של פלישתים? איך יושבים כפכפים והכל יכול? זה אומר שלכולם היו אורלות בתנ"ך. בסדר. אבל אם הוא היה הורג יהודי, אז לא היה לו כאילו אורלה של ביטחון להביא. לא, אל תעשי את זה, ככה לא רואים את העיניים שלך. אבל אני לא רואה את העיניים שלהם. עיניים, זה מצלמה. יש סופה בדרך. כן, זה הסגול שדיברתי עליו. The winter is coming. The storm is coming. תראו איזה יפה הדברים האלה. איך קוראים לזה? פרח? תראי, זה סגול עכשיו כאילו, סגול פוקסיה. עכשיו זה סגול כחול. כן. עכשיו זה אדום. עכשיו זה כחול. תגיעי בנמלה הזאת. לא. לא, מה את קמה? יש אזעקה. אסור לך לקום מהאזעקה. צריך להשתתח, מה את עושה? כל החרקים האלה. מתה. את קינג אוף דה היל. סבתא, זכילי. עכשיו טיל. מתים. ראילה, מה קרה? תראי. זה היה מברזל. ברזל, כן, אז זה לא טוב, אה? ברזל חלוד? מתי עשית טטנוס? זה לא מצחיק, אני רצינית. לא היה לי טטנוס, אני לא בטוחה מה זה עושה טטנוס. זה בסדר. לא, לילה, את לא בסדר, חייבים בית חולים דחוף. לא, מה זה עושה? אוי, יש עוד אזעקה? עוד לא הספקנו ויכנס, נו. מה כתוב? כתוב... יש אזעקה יש אזעקה פה נראה לי. יש מצב אבל הילד תזכרים. פה יחד. אמא, אני שומעת דברים. אני רואה את הירח נראה לי. אני חושבת שאנחנו צריכים לעשות ידיים על הראש, ככה לימדו אותי. כן, ככה. אך, יש לי קוץ בתחת. מה זה באמת? כל מצלמת חרקים וצמחים. טוב, מה, אתם חושבים שכאילו, זה יכול להיות סוף מאוד נחמד. דברים שלא הספקתי עדיין. מה לא הספקת? שמעתי בום. אני צריכה טישו. יש לי להביא לך וזה מלא דם וחלודה נראה לי. תגידו מתי נגמר. הבומים? לא יודעת, המוות. טוב, נזוז? מה לזוז? ליטרלי היה אזעקה לפני רגע. טוב, עכשיו באמת אנחנו עופים מפה. הפעם באמת. הפעם באמת. פיינל. סופי, נגעתי בארץ. הפעם התקמבנו. למות מתחת לגשר? כשנגיע לגשר נחצה אותה. או שלא. או שלא. אז כאילו אם יהיה פה תל, כל הרכבים האלה כפות עלינו. השוטר מגן עלינו. עם מה? עם רובה? באזר? אבל יש בן אדם שנכנס לרכב עכשיו, מה זה אומר? הוא פשוט נוסע משם. רגע, שנייה. זה השוטר. הזאת שלא רואים אותה כרגע. מה דני אומר? אני לא מבינה. האיראנים במשא ומתן. זה דני קוש? כן. חמודי. מה זה? מה? תגידי לו. יש פה הכל מאוד. כל הכיף לכם, באמת. את כתומה יפה. לא משנה, עכשיו זה נעלם. עיראק וכאלה הם לא תקפו, אבל נכון? יש מקומות שכאילו לא שיתפו איתם פעולה. טוב, כרגע שעה 5:20. אנחנו 2 ומשהו מנסים להגיע לפאקינג הרצליה. אני ממש מקווה ש12 דקות הקרובות יהיו שקטות, אבל לא נראה לי זה יקרה. הספקתי לתדלק והספקתי להשאיר את הרכב פתוח
עם המפתחות בפנים. אמרו שזה לא טוב להיות מתחת לגגות וכאלה, כי זה יכול להתרסק. לקרוס, כאילו. עמק! 6 דקות! חושבת יש גלידה? חושבת בטוח אני חייבת גלידה. טוב, אז חבר'ה, אנחנו בתחנה החמישית שלנו. הכניסו אותנו באיזה קיוסק למקלט ואנחנו לבד פה. מותר לשבת על זה? מותר לדפוק במבה? רציתי ארטיק. השתייה מתקפלת. יואו, נראה לך אפשר לבקש ממנו חטיף? אולי הוא נחמד, הוא יגיד לכם קחו ארטיק על חשבון הבית, ככה שיהיה לכם מתוק. זה מה שיעשה זה. על 5 פעמים שפאקינג יצרנו בנסיעה של חצי שעה. ספרי ג'יס בת. יום אחד היה ילדה שהיא בעצם כל לילה שמה את היד שלה מתחת למיטה שלה, כי הכלב שלה היה שם, וכל לילה הוא ליקק לה את היד. סבבה? סבבה. יום אחד הוא ליקק לה את היד כמו כל יום אחר, ואז היא קמה באמצע הלילה, הלכה לשירותים, עשתה מה שהייתה צריכה לעשות, הסתכלה במראה לשטוף ידיים, ומה היה שם? פטריה. דם. היא ניסתה להבין מאיפה הדם הגיע, הדם טפטף וטפטף לו. רגע, מה היד? מהמראה. ואז הסתכלה למעלה. מה היא רואה? את הכלב שלה. תלוי. מהצוואר? תלוי, מת. מהרגליים? ואז היא לא הבינה. רק רגע. במקום להתאבל על הכלב שלי, מי היה שם שליקק לי את היד לפני רגע? את הדם? חזרה למיטה שלי. אני לא יודעת, זה עבדנו משהו. מי שרצח את הכלב שלו בטח. יש לי סיפור מפחיד. אוי, כי זה מפחיד יותר. זה כבר מפחיד. זהו, אני לא צריכה סיפור. יום אחד הייתה מישהי שרצתה לנסוע. נסיעה של חצי שעה ברכב. והיא בחיים לא הגיעה הביתה. בגלל הפאקינג טילים. יצרה פעם אחת, ויצרה פעם שנייה, ופעם שלישית, ורביעית, הייתה גם חמישית, ושישית! איו! עת להרוג ועת לאכול. מה? אז כבר נראית חוספנו. עוד רגע 6 במינאי חוסל, אבל הייתה שקיעה מדהימה. יש לנו 10 דקות נסיעה, ובתקווה להגיע הביתה. את רואה את השקיעה הזאת? וואו. 8 דקות בערך, יש לנו גלידה, יש לנו דלק, אין אוכל בבית. אין בית. תמיד עולה לי הפופסקוט בדק במוח הזה. של הפצצה. כן. תספרי סקווידוויד. 10. תספורי. זה היה מוקדם מדי, שוב. עכשיו 6 בצהריים, בערב. את יודעת אני לא יודעת אם סיפרתי לך, קמתי ב6? לא. כן. לא! 5 דקות! 5 דקות! איפה עוצרים אבל? אין איפה פה. אנחנו יוצאות, אנחנו לא יוצאות, מה עושים? אני לא יודעת, אפשר לעצור פה. לפנות ימין. ביי. אני מתה על שירותים כבר. אוי לא, אני שומעת בומים. כן. דקה נסיעה ואני בבית. דקה. את זוכרת את הסרטון של אור ותום של רגע, אבל שנייה, אבל רגע. כן, זה כבר התחיל לפני 20 שניות בערך. 30 שניות עכשיו. אנחנו נספיק, זה כאילו יש לנו 30 שניות, אנחנו עושות את זה. או שאנחנו מתפוצצות, כאילו זה אחד מהאופציות. זהו, הגענו סופית למקלט האחרון, למעמד האחרון. אנחנו בבית סוף סוף. אמרתי טישו. אני שמחה שחזרנו. שלום יפונה. שלום יפה שלנו.